בבקשה. תודה רבה. כבוד השרה, בכיתי. אני בבניין הזה, בבית הזה, 100 פעמים, פעם ראשונה שבחירה בממשלת ישראל עם חזון. אז תודה. אז כבוד השרה, יושבת ראש, חברי כנסת הנכבדים, המנכ״ל, הנציגי המשרדים וחברים. הייתי המשקיע הראשון באנרגיה סולארית במדינת ישראל. אף על פי שמשקיע צנוע, זה פתח את השוק ו$3 מיליארד נכנס מאז ההשקעה הראשונה שלי. אם נאמץ יעד של 100% מתחדשות עד 2030 במשך היום, אני לא מסכים עם המשרד הסביבה, אני אסביר למה, אז ייכנס לכלכלה הישראלית $30 מיליארד ויהיה עשרות אלפי מקומות עבודה וצמיחה ירוקה, כמו שאירופה עשתה. אז יש לי 3 המלצות איך להגיע. אז קוראים לי יוסי, אני גדלתי בארצות הברית בתנועת נוער ציוני, אותו תנועה של אלון טל, והיה לי זכות לעלות לארץ לפני 14 שנה עם אשתי וחמישה ילדיי, בקיבוץ קטורה בערבה באוגוסט. איזה חום! ולא היה שום קילוואט אחד קשור לרשת במדינת ישראל. והיה לנו חזון, לי, לשותפים שלי, לקיבוץ, למועצה, לדורית בנט, שעד 2020 אמרנו, אנחנו רוצים להגיע ל-100% מתחדשות בשעות היום, אילת, כולל המלונות וכל הקיבוצים בערבה. וכל משרדי הממשלה התנגדו, המנכ״ל של משרד אנרגיה צעק עליי כמו שהוא צעק עליך לפני שבוע, ובנינו את השדה הראשון בארץ הבינוני, בקטורה, 4.9 מגוואט, בנינו את השדה הערבי, הבדואי היחיד, 12 מגוואט, וצריכים החלטת ממשלה לגבי הבדואים, כי יש אפליה, צריכים אפליה מתקנת, בנינו את השדה הגדול במדינת ישראל, הראשון, 40 מגה בקטורה, ואנחנו כבר היום, 3 חודשים ברציפות, 100% של צרכי אילת והערבה וכל הקיבוצים, במשך היום אנרגיה סולארית, ולמדנו הרבה דברים, וזה אזור הראשון אני חושב בעולם שהגיע ליעד הזה למען תפארת ישראל. מה למדנו? שבמדינת ישראל אנרגיה סולארית is baseload. is baseload. אני לא יודע איך להגיד baseload בעברית. זה הבסיס. כן, זה בטוח. זה הבסיס. זה לא אירופה. אנחנו לקחנו נתונים של... זה שליש המחיר של הגז, וזה חצי המחיר של הגז אם מוסיפים אגירה. אז, ואני משקיע ב10 מדינות באפריקה עם פאנלים, שזה לא רק שמש, זה גם ultraviolet. זה אומר שיש עננים, אנחנו מייצרים חשמל. Solar is baseload במדינת ישראל במשך היום. אז לכן אין צורך בעוד תשתית גז. אין צורך בעוד תחנת גז. רק אם אתם רוצים מחירים יותר גבוהים ורוצים את הזיהום, אבל אין צורך לזה. אז אם תאמצו את ה-100% מתחדשות במשך היום, גם קצת אגירה, זה ייתן אופק וודאות למשקיעים. אנחנו רואים עכשיו כל מיני תוכניות ל10,000 מגוואט של צינורים ותחנות גז והכל, and we know we're going to get screwed again, סליחה. אבל זה מה שקרה שמנסו את הגז והרגו את התחום והרגו את ההשקעות בפריפריה. ובואו נדבר על ביטחון אנרגטית. התשובה לטילים של נסראללה, של ההתקפות סייבר של איראן על הרשת, של רעידת אדמה, חס וחלילה לכל, זה לא עוד גז, בום, זה distributed green power network, בדיוק כמו שהשרה תארה. אז כמשקיע ציוני, ירוק, אזרח שדואג על הרשת, על אקלים, על בריאות, על כלכלה, יש 3 המלצות. 1, הפסקה מוחלטת, מורטוריום לשנה, על כל תכנית גז, על כל צינור, על כל רישיון, תביאו חברה בינלאומית, ייעוץ, כמו שעשיתם עם בזן, על חיפה, ותבדקו, אבל אל תתקדמו אפילו עוד מילימטר בכל הדברים האלה. דבר שני, דיון ציבורי דחוף על רקע הבעיות הסביבתיות של חברת שברון. שברון היא חברה לא אמינה, לא מוסרית, ואסור לאפשר את כניסתה לשוק האנרגיה ישראל עד שתוכיח אחרת. החברה שקנה את נובל. הם מנסים לקנות עכשיו את הנכסים של נובל. הם זה שעשו את הצ'רנוביל של האמזון ולא שילמו את הקנס
לשבטים שם שהם חולים עוד של 9.5 מיליארד דולר. אני, כבוד היושבת הראש והשרה, אני מתחנן, אל תיתנו למועצת הנפט להעביר את הנכסים של נובל לשברון עד שיהיה דיון ציבורי על שברון. Okay. כבוד השרה, don't have an oil spill on your watch with שברון פה, באמת. ודבר שלישי, כמובן, סליחה, אמרת 40%, אבל זה לא הוגן. הגענו כבר ל-100% מתחדשות במשך היום בערבה. תנו לשמש לעבוד, לעבוד. שיינן, תודה. תודה, תודה רבה לך.